הלכות מילה, פרק א', כותב הרמב״ם בהלכה א', מילה מצוות עשה שחייבין עליה קראת, שנאמר וערל זכר אשר לא ימולת בשר עורלתו ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. בהלכה ב', מפרט הרמב״ם יותר על אחד שלא מלו אותו, כשיגדל הוא חייב למול את עצמו, וכל יום ויום שיעבור עליו מי שיגדל ולא ימול את עצמו, הרי הוא מבטל מצוות עשה, אבל אינו חייב כרת עד שימות והוא ערל במזיד. כלומר, לפי הרמב״ם, הכרת מגיע רק כשהוא יצא מן העולם בלי מילה. הרעבד חולק עליו בהשגות הרעבד, אמר אברהם, אין בזה תבלין, וכי משום התראת ספק פותרין אותו מן השמיים, וכל יום עומד באיסור קראת. מסתבר שהנפקמינה למעשה בין הרמב״ם והרעבד תהיה במקרה שאדם מת בשבת או מתוך חולי, כיוצא בזה באופן שבשעה שהוא מת הוא היה אנוס בכך שהוא לא מל את עצמו לפני מותו. לפי הרמב״ם אין לו חיוב קראת, החיוב קראת רק מי ש ימות והוא ערל במזיד. כאן זה לא היה במזיד, אבל לפי הרעבד, כל יום שאינו נימול הוא עומד באיסור קראת. אם הוא ימול עצמו לפני מותו, יתוקן האיסור. מה לי בזה שהוא היה אנוס או שוגג לפני מותו? הוא חייב קראת על שנים אחורה שהוא היה במזיד לא מל את עצמו כל אותם שנים. הרב מסנז, זכר צדיק לברכה, בשאלות ותשובות דברי חיים, חלק אורח חיים, סימן למד ב', מוצא את יסוד מחלוקת הרמב״ם והרעבד ביסוד של מחלוקת שתי שיטות שמביא הרמה בשולחן ערוך, יורה דעה סימן ר' למד ב', בעניין שונה ודומה. כך כותב שם הרמה, מי שנשבע או נדר לעשות דבר תוך שנה או ביום פלוני, יש לו לעשותו מיד או בשחרית כשיגיע אותו היום, שמה ישכח אחר כך ולא יעשנו ויעבור על נדרו ושבועתו. ואם לא עשהו מיד, כי אמר עדיין יש לי פנאי לעשותו, יש לי עוד שנה שלמה, או בבוקר של היום המסוים שהוא נשבע נדר שיעשה משהו, אומר יש לי עוד יום גדול, בסוף מה היה? ושכח או נאנס אחר כך ולא עשהו. יש אומרים דמקרי אונס ויש אומרים דלא מקרי אונס. דעת היש אומרים הראשון היא דעת הנימוקי יוסף במסכת בבא קמא. הוא כותב בזה הלשון, נראה לי ברור, מי שלא יתפלל בעוד שיש לו זמן להתפלל, מפני שסבור שעדיין יישאר לו זמן אחר שיגמור אותו עסק שהוא מתעסק בו, בין כך ובין כך עברה לה השעה, אינו נקרא מזיד ופושע, אלא הרי הוא בכלל טעה ולא התפלל, שמתפלל שתיים לתשלומים. וכן מי שנתחייב לחברו בשבועה שייתן לו מעות ביום פלוני, ונזכר בעוד היום גדול, ואומר בליבו עדיין יש לי פנאי, והלך לעסקיו, ושכח עד שעבר היום, הרי זה כאנוס. דעת יש אומרים השני שמביא הרמה, היא דעת ספר האגודה למסכת גיטין. כותב בזו הלשון, אדם שנדר לעשות דבר אחד תוך 30 יום או זמן אחר, ולא נאנס תוך הזמן, והיה יכול לעשות, וביום הדמישלם זימני, כלומר, מתי שהזמן נגמר, אז כבר נאנס, לא קרי אונס. כלומר, כשאדם יכל לעשות דבר בשופי, בלי עיכוב, בלי אונס, הוא פשוט דחה את הדבר. בסוף, לפני גמר הזמן לביצוע, הוא כבר היה אנוס, שוכח, שוגג, טועה. אז יש לנו כאן מחלוקת ראשונים, הנימוקי יוסף מול ספר האגודה, והרמה מביא את שתיהם להלכה. האם הוא נחשב כאונס או לא? טוען הדברי חיים, זה בדיוק מחלוקת הרמב״ם והרעבד. הרמב״ם אומר, הוא לא אנוס, אבל בסוף, לפני מותו הוא היה אנוס, אז גם בשעה שהוא דחה את מצוות המילה, שברור שהוא מבטל מצוות עשה, אבל חיוב קראת אין לו, כי הוא יכל לעשות את זה בהמשך. בהמשך הוא היה אנוס, אז הוא פטור. והרעבד אומר, אם בתחילה במזיד הוא לא קיים את המצווה, הוא יהיה חייב כרת גם אם בסופו של דבר הוא היה אנוס.
דימוי נוסף לעניין הזה מביא אבן נזר. הרמב״ם כותב בהלכות גירושין פרק ח' הלכה כ' ב', אדם שגירש את אשתו ואמר לה, הרי זה גיתך על מנת שתתני לי מעתיים זוז, ולא קבע זמן מתי שהיא תיתן, ומת קודם שתיתן, אינה יכולה ליתן ליורשיו, שלא יתנה עליה אלא שתיתן לו. הוא אמר על מנת שתתני לי ולא ליורשי, ולא בטל הגט. מצד שני אומר הרמב״ם, אי אפשר לומר שהגט הזה יתבטל כי התנאי לא יתקיים, כי עוד לא הגענו לסוף הדרך, שהרי לא קבע זמן. הוא לא אמר מתי תיתן, היא יכולה עוד לתת, אבל היא לא יכולה לתת, הוא כבר מת. למרות זאת אומר הרמב״ם, הגט לא בטל, כלומר הנפקמינה שאם היא זקוקה לייבום היא חייבת לקבל חליצה, היא לא יכולה להגיד שהיא גרושה. כותב על כך המגיד משנה, חילק הוא זיכרונו לברכה בין אם אמר לה על מנת שתתני לי 200 זוז תוך 30 יום, לאומר לה על מנת שתתני לי 200 זוז, שבקבל הזמן, כיוון שעבר הזמן ולא נתנה, אינה מגורשת, ואז אם יש ייבום חולצת או מתייבמת. אבל אם לא קבל הזמן, לעולם אין הגט בטל, אף על פי שמת הוא ואי אפשר לקיימו, אין לה כבר למי לתת את ה-200 זוז, הגט לא בטל, במקום יבם חולצת ולא מתייבמת. ויגעתי לבקש מאין לו זה, כך כותב מגיד משנה, ומצאתי סברת רבינו שהייתה בזה, ממה שהתבאר, שהאומר הרי זה גיתך מי עכשיו, אם לא באתי מכאן ועד 12 חודש, הוא מת בתוך הזמן. אדם גירש את אשתו ואמר, אם אני לא אגיע תוך שנה, הגט קיים. והמגרש מת. ברור לנו שהוא לא יבוא תוך שנה, כי הוא מת. אף על פי שאי אפשר שיבוא, והרי היא מגורשת, למרות זאת, לא תינסה במקום יבם, אם היא זקוקה לייבום, היא לא יכולה להינסה בתור גרושה, היא עדיין אלמנה, עד אחר הזמן. כלומר, עד שנגיע ל-12 חודש, וכמובן הוא לא הגיע כי הוא מת, רק אז יתקיים התנאי. מתבאר מזה, אומר המגיד משנה, שאף על פי שאי אפשר שיתבטל התנאי בשום פנים, זה ברור לנו שהתנאי לא יכול להתבטל, המת לא יכול להגיע בתוך 12 חודש, כיוון שמת ודאי לא יבוא. אף על פי כן אינה מותרת, ואין מחזיקין אותה בגרושה, עד שיהיה מקוים בפועל. אני צריך שיחלפו 12 חודש, כדי שזה יצא לפועל, שהוא לא הגיע, והוא לא ביטל את הגט. אף כאן, הוא חוזר לנושא של הרמב״ם בפרק ח' בהלכות גירושין. אף על פי שאי אפשר שיתקיים התנאי בשום פנים, התנאי של קיום הגט היה שהיא תיתן לבעלה המגרש 200 זוז, זה כבר לא יתקיים לעולם, כיוון שמת הבעל. אבל אין מחזיקין הגט בבטל, זה עדיין לא מבטל את הגט, כדי שנתיר לה להתייבם, עד שיהיה התנאי מבוטל בפועל. אם היה קובע לזמן 30 יום, כשהגיע 30 יום והיא לא נתנה את המעתיים, כי אין לה למי לתת, אז אפשר לטעון שהגט מבוטל. אבל כעת, שהוא לא קבע לזמן, נכון שבפועל היא לעולם לא תוכל לתת לו, אבל זה עדיין לא קרה שחלף הזמן, כי אין זמן. לכן הגט עדיין קיים, והיא חולצת ולא מתייבמת. והמגיד משנה מסיים ואומר, וזה דקדוק נפלא, מורה על שכל רבינו. זה מה שנראה לי בדעתו, זיכרונו לברכה. כותב אבן נזר בהגעותיו על הרמב״ם כאן, אצלנו בהלכות מילה, שהרמב״ם לשיטתו שם, בהלכות גירושין, כמו שביאר המגיד משנה, כל עוד יש אפשרות בפועל לקיום המילה, אין עליו חיוב כרת. אני יודע שבן אדם הזה במזיד לא מל את עצמו, וככל הנראה הוא גם ימות בלי למול את עצמו, אבל להיות וזה לא קרה, הוא עדיין לא חייב כרת. לכן אומר הרמב״ם, עד שהוא ימות והוא ערל במזיד, עד שזה לא קרה, לא קרה. המביט בחיבורו קריאת ספר על הרמב״ם מפרש שטעמו של הרמב״ם הוא שנאמר, וערל זכר אשר לא ימולד בסל אורלתו ונכרתה הנפש ההיא מהמאה, את בריתי היפר. אשר לא ימול, זה נאמר בלשון עתיד, מי שכל ימיו לא ימול, רק הוא זה שחייב כרת, לא מי שלא מל, אלא מי שגם לא ימול במשך כל ימי חייו. כותב הרמב״ם בהלכה ח', אין מלין לעולם אלא ביום אחר עלות השמש, בין ביום השמיני שהוא זמנה, בין שלא בזמנה שהוא מתשיעי והלאה.
שנאמר הוא ביום השמיני, ביום ולא בלילה. ואם מל משעלה עמוד השחר, כשר, וכל היום כשר למילה. אף הפי כן, מצווה להקדים מתחילת היום, זריזין מקדימין למצוות. בעיר לובלין היו רבים מכבדים את האדמור, הרב הקדוש רבי לייבל אייגר, זכר צדיק לברכה, למול את בנם. הרבי היה מעריך בהכנותיו למצווה, וברית המילה הייתה מתקיימת לרוב בשעות אחר הצהריים, לאחר חצות היום. יצא נגדו רבה של לובלין באותה עת הגאון רבי יהושע השל אשכנזי, זכר צדיק לברכה. פנה הרבי לשאול את דעתם של גדולי דורו, רבה של קליש, בעל הנפש חיה, הרבי מגור החידושי ערים, הרבי רבי צדוק הכהן מלובלין, רבה של קרקוב, הגאון רבי שמעון סופר, בנו של החתם סופר. כולם תמכו בו וחזקו את ידיו. במכתבו של רבי לייבל אייגר לרב שמעון סופר, הוא כותב, חז"ל אמרו זריזין מקדימין למצוות. לא אמרו מקדימין את המצוות, אלא מקדימין למצוות. כבר מהבוקר יש להתחיל בהכנה למצווה. המצווה עצמה יכולה היא שתשתהה עד מאוחר יותר, עד שהוא יהיה מוכן. כיוצא בזה השיב הרבי מסתמר, הרב הקדוש רבי יואל טייטלבום, זכר צדיק לברכה, כשאיחר להגיע לברית מילה, והגאון רבי יוסף צבי דושינסקי, זכר צדיק לברכה, תמה בפניו, הלא נאמר וישכם אברהם בבוקר, מכאן למדו חז"ל שזריזים מקדימים למצוות. השיב לו הרבי מסתמר, אמנם וישכם אברהם בבוקר, אבל מניין נדע כמה זמן ארך ויחבוש את חמורו. ההכנות למצווה. הרמב״ם כותב בהלכה י"ח, אישה שמלה בנה ראשון ומת מחמת המילה, שהכשילה את כוחו, וכן מלה את השני ומת כן מחמת המילה, בין מבעל זה, בין מבעל אחר, לא משנה אם זה מאותו אבא, הרי זו לא תמול את השלישי בזמנו, אלא ממתינים לו עד שיגדיל מעט ויתחזק כוחו. החידושי ערים דן בתשובותיו, עד שיגדיל, מה שיעורו? גדלות של 13 שנים או של הבאת סימנים? הרב מקוטנה, רבי יצחק יהודה טרונק, זכר צדיק לברכה, מביא בחיבורו מעט צרי על הרמב״ם כמה דוגמאות שנפסקו בהלכה עד שיגדיל בנושאים שונים, בכל מקום השיעור שונה. בגמרא מובא לגבי גר קטן שמתגייר על דעת אביו. בית דין מגיירים את התינוק על, לפי רצון והסכמת אביו. אבל כשהתינוק מגדיל, הגדילו, יכולים למחות. הוא יכול אז להחליט אם הוא רוצה להמשיך להיות יהודי או שהוא חוזר לסורו להיות גוי. מבטל את הגירות. מובא שם בתוספות ריד ששיעור הגדילו שהגיעו לכלל דעת. לא 13, הרבה קודם לכן. אבל שם ייתכן, היות ודנים אותו לגבי השיעור כמו גוי, שהרי הוא בא למחות ולבטל את הגירות, והוא שב להיות בן נוח. אצל בני נוח, אצל גויים, הגדלות היא לא בגיל 13, כמו שכתבו הפוסקים, לא ניתנו שיעורים לבני נוח, אלא בן נוח נקרא גדול מהרגע שהוא בא לכלל דעת. אולם בדוגמה אחרת, הרמב״ם עצמו כותב בהלכות מלכים לעניין ירושת המלכות, הניח בן קטן משמרין לו המלוכה עד שיגדיל, כמו שעשה יהוידע ליואש. והנה, שם יגדיל, זה לא בגיל 13, יואש היה בן 7 במולכו. והרמב״ם מסיים, אין מלין אלא ולד שאין בו שום חולי, כותב בהלכה י"ז, שסכנת נפשות דוחה את הכל, ואפשר למול לאחר זמן, אי אפשר להחזיר נפש אחת מישראל לעולם. שאלות ותשובות אבני נזר, יורה דעה סימן שכ"א. הוא דן בשאלה על ילד שנולד עם רגל עקומה, ורופא מומחה אומר שיש אופן ליישר את הרגל על ידי גבס, כל עוד שעצמות הילד רכים. אם ימול אותו ביום השמיני, בינתיים יתקשו העצמות ולא יהיה אפשרי אחר כך ליישר את הרגל. אם יקדימו לגבס את הרגל ולטפל בה, בימים הראשונים אחרי לידתו, יחלש הילד ולא נוכל למולו ביום השמיני. האם מותר לעשות לו את הטיפול הרפואי, כשאנחנו יודעים שעל ידי זה תידחה מצוות מילה בזמנה?
או שאנחנו צריכים להקפיד על מצוות מילה ביום השמיני, והמחיר יהיה שהילד יישאר בעל מום כל ימי חייו. כותב אבנזר שצריך לברר עם האמת כדברי הרופאים, אבל אם כן, ברור הדבר שמותר לעשות לו את הטיפול הרפואי המתאים, אפילו שעל ידי זה תידחה מצוות מילה בזמנה. הוא משווה את זה למה שנפסק בשולחן ערוך, שעל מצוות עשה לא חייב להוציא יותר מחומש ממונו, אפילו מצווה עוברת, שהוא לא יוכל להשלים ולקיים אותה במועד מאוחר יותר. אם כן, אומר אבנזר, קל וחומר, שלא לאפשר לו לילד להישאר בעמום, כי זה שקול ליותר מחומש ממנו. אדם משלם הון רב כדי שילדו לא יהיה בעמום.